מה זה אומר הדבר הזה? זה אומר שבני אדם, הם, יש להם את האג'נדה שלהם. למדינות יש אג'נדה אחד, ולדתות יש את האג'נדה שלהם שאנחנו מכירים היטב, ולבני אדם יש אג'נדה אחרת. יש להם אג'נדה של חיים, של תקשורת, של רצון, לפתוח את הדלת, לראות מה יש בצד השני, להתחבר. שלום, אני רוצה קופי? אני כבר יודעת איזה כוס כל אחד שותה. אם את כוס שלך היא נועם, כן, אני כבר יודעת להכיל לה גם את הכלל. יש משהו טעים. סליחה. האמת שיש לנו איזושהי מסורת מצחיקה כזאת, שמדי כמה שנים פתאום אני נזכר שהביטלס היו אחלה להקה. למעשה כתבו כמה שירים לא רעים, רצינו דואט על We Can Work It Out. אני באמירה, מדברת אנגלית מדהים, פשוט מדברת בכלל מדהים כל שפה שהיא מדברת. אנחנו שרות כל כך, האמת רוב האנשים רוסית, איך זה הולך הוואן טו טרי הזה? רוסית בטרי דבטרי. הפזמון שלו. And when I cry, I cry for both of us. כשאני בוכה, אני בוכה בשביל שתינו, בשביל כולנו. My pain has no name, לכאב שלי אין שם, אין לו זהות. כל הלכו. זה כל, זה לחוף. שנייה. כל החוף יזול. אני לצערי הרב, המשפחה שלי, למרות שהם דוברי ערבית כולם, בגלל מתימן עוד, הם לא ראו לנכון ללמד אותנו תימנית. יש לי עניין איתם על זה עכשיו. אבל בוא נגיד ככה, את הצליל יש לי כמובן מהמוזיקה התימנית. אבל זה מירה כתבה את המילים האלה וגם עזרה לי, אני מקווה שאני הוגה אותה בצורה סבירה. היא הוגה אותה מצוין. התלמידה הכי טובה שאי פעם הייתה לי. יפה מנות. All right. מירה!